מזלך או מזל? אז בזה אתה יכול למשוך מהמשנה מילון ניסו, זה מזלך? למה אתה גם מילון ניסו? אני לא אומר שכל הזמן שיש עיכוב בגללה, זאת אומרת, עיכוב שהם לא מעכבות לרצות, אני מוכן. זה גם כולל עונש של פרסנידו, שלא בשעת וסתה. למה? לא בשעת וסתה. מה השם? לא, זה משהו אחר, בגלל שפה את פולט, לא שזה אשר רצים כאן, לא. זה לא מזל חגרה, גרה, פה לא צריך. זה בלי לא מזל חגרה. אולי גם בשעת וסתה. לא, אתה צודק, אתה צודק. אבל לא בשעת וסתה. רק יש הבדל פה בחשבון בפשט ובין הדיוק במילה, במילולי. זאת אומרת, לומדים מזה, אם אתה מגדיר את זה שמצדה הצדדים זה אונס, אז יש את הדיוק, ואתה גם פושט שזה מזלו גרה. אבל אם אתה, גוף הסופק של הגמרא הוא האם יש אונס או לא, אז לא פשוט שום דבר. כן, הבנתם, הוא צודק, הוא שאל טוב, אבל זה דק. אני חוזר על מה שהוא שאל, רב שילב שאל, זה פושט טובה. הוא אומר, רגע, אבל גם בטסט זה בעיה, למה השיטה אומר שזה רק קושי רק לפי הצד של רש"י או לצד של ראשונים שאומרים שהסופק זה אונס? גם לפי טסט, תגיד שכל הסופק עם מזל גרם, מזל לא גרם. אז אם מזלה גרם, כן, אז זה לא אונס. אם זה קרה, גם לפי הטסט יהיה אפשר לעשות דיוק. אבל זה לא נכון, בגלל שזה ודאי, גם לפי זה לא שזה לא אונס. זה אונס! אבל זה אונס שלה או אונס שלו. ואחרי על זה אומרים האם מזל לא גרם, מזל רק גרם. אז אם יש לי דיוק מילולי, לא בחשבון עכשיו, שכל הזמן שיש אונס שלה אתה חייב לזה, אז אני גם פותח את הספק בחשבון, נגיד שבגלל שוודאי שזה מזל לך גרם, אז הטייס לא מרוויח גם את זה בחשבון עכשיו, בקור שזה חשוב מאוד. כולם איתי או לא? זה כלום או לא כלום? איך הרב מבין את הפשט לא מבין? או, הנה אני עובר. לא הקושייה הזאת, הפשט הבסיסי. זה באמת דור הבבוש. הגמור? כן, זה חיים. האם זה רגילות? רגילות או אינסטרנט? בלי ראשים את התודקת. האם זה רגילות? זה משהו רגיל? זה משהו רגיל? אז זה כן נשאר, זה לא, זה תמודה, זה תמודה, זה תמודה, זה תמודה, זה תמודה, זה לא טוב, זה לא טוב, אתה אומר, זה לא טוב, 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 זה לא פושטים, אבל שתבאס, זה לא פושטבאס, אוקיי, אבל ראשי לא רגע, יש ראשי, הוא לא בן, הוא לא יש לו כך, אז בגלל הקושה הזה השיטה אומר, הגמור פושטת את זה מזל הגורם? מה? הגמור פושטת את זה מזל הגורם או שלא מזל הגורם או שלא מזל הגורם? אין לואה! אם אני יכול לדייק מהמישהו שכל אוינס, כל אישה שמעכבת באוינס חייב, אני לא מבין מזה שמזל הגורם. אולי לכן, כאילו נתחיל להיות שמזל הגורם עוד היה צריכים. רק בכל זאת. זה מזלות. כל אונס, כל אונס, גם כשסתים. ניסו מעכבות. בספר הכבר אומר מעכבות, ברצון לא. אז מה ירד מהדיוק? ברצון. מה נשאר? אז גם בשעת ויסטו זה יקרה, זה לא יקרה. לא. זה סודל את רשי בשעת ויסטו זה לא יקרה. טוב, בואו נמשיך. אז רגע. עכשיו, רשי. יש לנו פה בעיה עכשיו, ובעיקר בהלאה. הרש"י, הייתם את הרש"י. הרש"י אומר משהו שכולם שואלים. שאלה שכבר מאות שנים שואלים. כתוב, סתף הזה, איפה? קלוימו, קלוימו, היה? מזל לך גרם, למה? מהיואים אני מוטלת עליך. קודם כל זה מה שאנחנו מחפשים. מהיואים אני מוטלת לך לזוף, זה מה שאנחנו מחפשים. מי אמר שמהיואים זה מה שאנחנו, זה כל השאלה. גם. תוצאה. אז יש את הרב חנון שאומר שלא כמו, רוצה להגיד כמו הצד שהזמן מחייב.
הרשב"א אומר משהו, זה עוד יותר קשה, הרשב"א זה לא מובן, הרשב"א לא מובן. הרשב"א אומר, עוד נדבר בו אני אסתף בזה. וכיוון שהגיע הזמן, חלה להכיר מסיים. אז אם זה קרה, הוא היה צריך להפסיק פה, זהו. הזמן הגיע, הוא ממשיך. ואם יהיה אפשר לקנות, עיכוב זה אינו מדעתי, היא אומרת, זה לא מדעתי, למה הוא צריך כועס בערך? תגיד שהזמן הגיע. אם הפשט היה כמו רב אלחנן, שהגיע הזמן זהו, או כמו שמדעים, לפעמים הרמב"ם, הרמב"ם, למה הוא צריך להמשיך? ועוד יותר זה, ואומר, ונמצא מקחה זה לחובה שכר. זה לחובה שכר וזה מדם חור. וזה לא עושה נדרה. זאת אומרת, זה לא עושה נדרה. למה כן, כל ההסברים, תגיד שהגיע הזמן, הגיע הזמן. וגם מראשי, בתוספות, זאת אומרת, במחשב רואים מהפכו של דווקא. אני אגיד לך, רואים שהוא צריך להגיד, צריך לצחר לו, מה? זה הבעיה שלך, זה לא עושה ביטחו. זה הבעיה, אני רוצה לכל ההסבר, אז הגיע הזמן, הגיע הזמן, אפילו אם אתה בסדר גמור, הגיע הזמן, תשלם. וגם הראשי רואים שזה לא ככה מפורש כמעט. ראשי כל הזמן גם מתאפל בי, אבל איך אומר, אומר, אם זה היה כמו שאנחנו אומרים, או, ולכמה מפורש, שעיכוב הבא, וגם הראשי אומר, ולא עיכוב או של הבן, רואים שראשי אומר זה בגלל, הסיבה הכי הוא עיכוב הבן, נגיד שראשי פה בא, לברך רק מבחינת שני כמה, מה ראשי יבוא בתחילת הסוגיו, לברך ספקות שהגמרא יש להם, ובדי שלא כך, בדי שראשי למד שגם לפני משתפס בו, הסיבה הכי הוא עיכוב הבן, לא הגיע הזמן ככה, ומיד, זה רמי השמיים, הגיע הזמן זה נשאלו. זה מוכר ברש"י, וזה עוד יותר מוכר, רש"י זה רק דיוק, אבל ברשב"א זה מפורש. אבל צריך להבין, מה אין, אז אם הגיע הזמן, ואם יהיה היום מוטל עליך לזון, אז למה זה לא להסביר לי? נו, תשלם את זה, ואם זה, אז זה הקושה של רפלאים. למה בשעת ויסטה זה כל כך פשוט לגמר שהוא פתור? הגיע הזמן, תשלם. ולמה יש סל להגיד הוק הימי? אל תגיד הוק הימי כל היום, אתה חייב, אמר הוק הימי. אתה חייב, יש פיינס, אתה חייב לזון, זה לא קשור לך. מה? גם שלא רוצה יהיה קשה. השני לא רוצה, זה לא כל כך מושר. זה שאפשר להגיד שפה יש טענה שהיא מזיק, היא מזיקה. היא צריכה גם להביא משהו, יש כנס. היא צריכה להביא ניסוי אישוף, ואני מביא את הניסויים, את המזוי וזה הכל. אבל אם היא לא רוצה להביא מה החלק של המובן שלו. דבר חיצוני, לא אומר לא עומדו של המקום פה. נגיד שעכשיו חכמים פה לא גזרו בספרה פשוטה. בגלל שהיא המקבלת ברצון. כנס עליה. כנס עליה. או, אוקיי, נראה. אז יש הרבה שאומרים לראשי שהפשט הוא לא ממש, זה לא רגע. אז נגיד, או, אז בגלל קושיות האלה ועוד קושיות, אז השיטה רוצה להגיד חידוש גדול, שזה הפשט בגמור, כל הזמן שהיא חלתה, או שפרסה נידן, או שפרסת וסתה, אז לא הגיע הזמן. לא הגיע הזמן. לא הגיע הזמן, שקצת קשה מאוד לומר שבזמן שחלתה זה נקחה שלא הגיע הזמן, קשה מאוד לומר את זה. אז צריך להבין את זה מה קורה פה. אז כדי להבין מה הקריטריה לפי רש"י והרשב"א, קודם כל יש דווקא מנהג גדולה ומעניינת בין שתי הגישות, האם זה בגלל שלא הגיע הזמן, או בגלל, או שזה, הוא יכול להגיד אוקיימי, לפתור את זה, צריך להבין מה זה הטענה הזה, אוקיימי. תגיד ששתיהם חולים, אם שתיהם חולים, מה יהיה? הוא חייב או לא חייב? אין אנו קיימי. אין אנו קיימי, אז הוא יהיה חייב. בגלל שהוא גם חולה, הוא לא יכול להגיד לו קיימי. אבל לפי הצד של השיטה, שיש דין שלא הגיע הזמן בגלל שהיא חלתה, אז הוא יכול להיות, הוא רוצה להגיד לו קיימי, אז הוא יהיה פתור. אלא שגם הפשט בשיטה זה קשה מאוד בגמור. אם זה הפשט שלו, למה אני רוצה להגיד לו קיימי?
לא רוצה להגיד לא קיים לי, לא רוצה להגיד לא קיים לי, לא יודע, חלת, זה אומר שלי, לא יודע זמן, אז אני לא, אין לו קיים לי. אז יש פה, יש פה, צריך להגיד, ודאי שצריך פה, צריך, פה, אז כדי להגיע להבנה, קודם כל, למה יש פה חיום בזיינוס? מה קיבה פתאום? זה לא יש לו. מאיפה החיום בזיינוס מגיע? אז אולי שיהיה לרבות. אז יש מתויס בדרך קוזיין, תוספות תמוע קצת, שתויס פרסבי נשאר משמח, לא כדי לרח, אבל יוכן, אני בראשי. באבש ויוון, שעמד בדין, שהוא חייב בזיינוס, והוא ברח, והוא ממש הוכח, שזה שהוא ברח, הוא חייב. ורשי אומר, ברר דווקא, אבל חלת או חלה הוא פתור, בחולי הוא פתור. ורבי יוחנן אומר, הוא עדין בחולי. אז תוסס אומר, עמידין אומר, מהשמע בפי לפי רשי שזה קנס. שזה קנס. בגלל שאתה אומר שבחולי הוא פתור, וזה שכולה פתור, זה ראה שזה קנס. אחר כך הוא מקשה על רבי יוחנן, יש כל מיני קושות, אחד מהקושות, הוא אומר, למה רבי יוחנן לא? או, יש פה לישנה פה שאומר שהוא פתור, למה שמור מחיה בכלל? לפי הלישנה שם, הלישנה כמה שהוא פתור פה אצלנו. הוא אומר, שבדל, שם, הוא חייב, הוא פשע קצת ביוון, אחרי המעלה בדין הוא היה צריך לייבר אותה מיד, בזה שהוא חיכה קצת, זה קצת פשיעה, אז בגלל זה חייב. מה שאין כאן אצלנו, הוא הגיע חולה לגמרי בזמן, ואז הוא פתור. וכשם, אתה יש אותו, אבל אם כבר הגיע הזמן, ודאי שהוא חייב, לכולי על מה, הוא לא יכול להפסיד את זה, ודאי שהוא חייב. והחכה שהוא חילק בין קנס ולא קנס. ועד כדי כך שהוא שאל למה שם וגם בשלושה, ואחד שציין אותך, למה מעשי ידיה לא מגיע לשמוע, משמע שזה כיכר עדין. פתאום הוא שואל, הוא שאל רשי. הוא כבר אמר שרשי זה קנס. הוא שואל רשי, אז למה רשי שאומר, הוא שואל רשי ככה, הוא אומר, כאן בחיים, אם כבר רשי סוי שדיעבד שהוא קצת פושע, אז הוא פטור במזיינת. אז אצלנו, כשהגיע הזמן, לא ניסו שהוא לגמרי אנוס, בגלל שהוא, מה הוא יכול לעשות? הוא חולה. אז כאן בחומר הזה לפשוט שהוא פטור, למה לא חושה לרשי. והוא מתארד שיש פה, אגיד את פייס, זאת אומרת שביוון יש פחות סיבה לחייב, אבל הקושה היא תמוה מאוד. תואס, זה כבר אמר שזה קנס. מה אתה מביא? קנס מפה, שזה תקנות חכמים, ורשי עצמו כתב שזה לא קנס, כתב שזה אחד מתקנות חכמים, שהוא צריך לשלם. להביא מזיין, זה לא קנס. אז איך אתה מקשה? ותעשות עצמי, וחילק בין קנס ללא קנס כדי שלא יהיה קושה עד הדת. וגם תעשות עצמו שאלה את הקושה, אם זה קנס, איך הגמרא שואלת איזה קושה לגבי נושא אחר, שאחד שהלך למיד הסייב, שחיה במזיין. אז הוא אמר, אז הוא מסכים שיש פה חילוק בין קנס ועיקרים, מן הוא בא בתוך תאיסוס. אבל רשי בסדר שיש הבדל בין עומד בדין ללא עומד בדין. כי אין שום סיבה להגיד שאם הוא עומד בדין, בכל הוא יהיה פתור. לא, זה הגרוע שיש הבדל. לא עומד בדין הוא פתור. הוא חייב רק עם עומד בדין. אלא שרשי אומר שאפילו אם הוא חייב, חלה פתור. אז אומר תאיסוס, אם חלה פתור, תפשוט שם, אז אנחנו אומרים, אבל פה זה קנס. אז קנס מובן שאם הוא אנוס הוא פתור, אבל פה זה בעיקר הדין, זה מזיין. אבל רשי סברה שאין את זה בין עומד בדין למקום שהוא מתחייב בגלל את הכל הסעי, את כל הזמן. אם כן, אין, בעיקרון אין שום סיבה. זה השאלה, זה השאלה. איך אתה עושה בתוך עצמו? כתוב זאת עצמו סברה שיש את זה בין עומד בדין. ולמה מרשי, יש, פתאום אין שום חילוק. מה הסברה שלך שיש בכל הפתור? מה? כל רגע שלא קונס, תמצאו אותו כשישלם מזין, אז הוא לא יכול להתבוס כי הוא חולה. אז הוא השאלה היא, מה אתה עושה שואל מקנס למזוין שרשי עצמו אמר, שזה למזוין. אבל אתה יודע מה, אני צריך לזה... קנסו אותו שאין כזה... זה לא סתכל כזה, אז רגע, זה לא מבין מה שאתה אומר, אבל... אתה שתפרע שזה גדול. אני אגיד שאני גדול. אני יכול לדעות. מה שאני אוהב את טייסים. מה שאני שואל שם. זה מוכחם. שם חול הפתור כדי קלאס, זה אנוס. אצלנו זה לא גדול של קלאס. נכון, אתה שואל שאני שואל משם. אתה שואל, לא שביב. נכון. כשאצלם יהיה פתור. עכשיו זה קלאס. נכון, לא מוצאים אותו, אנוס. זה קלאס.
אז רגע, מה שהייתי אומר מכאן, שרש"י למד שעמד פה ביוון, ומגיע, תוספות למד, שעמד ביוון, שפסקו עליו שהוא חייב בזמן, הוא באותו רמה של חינוך, שמי שמגיע אנוס, זאת אומרת שעולה והגיע הזמן, שזה אותו, אפילו זה קנס, זה לא קנס, זה אותו גדר של החינוך, זה אותו דבר. רק אם בחר זמן, זה חי, זה תנחש, שהוא לא יכול אף פעם אפילו לדעות שלו. זה מוכרע בדיוק. וצריך להבין למה. צריך להבין למה, מה אפשר? אז כדי להגיד שאני יודע, אני רוצה לשאול את זה, להביא עוד שעות היה אחר, יש גם את הקושה על מפורסם של בן ישועה למשה. המשה אומר שלמה כאן שוקטו שלושה ימים, קורא את הקושה שלו, אז מפורסמת. למה צריך שלושה ימים? שלשום יום אחד זה מספיק. בגלל שביום ראשון לא יכול להינשא. אז ביום ראשון הוא לא ינשא אותו. אז זה כבר יום שני. יום שני הוא לא יכול להתחתן איתה. למה? בגלל שצריך לחכות יום רביעי כאן נותן אז מתונן. אז נותן שוקטו של שלושה ימים, יום אחד זה מספיק. למה חכמים? שוקטו. יום אחד זה מספיק. כדי שיתנשא ביום הרביעי. אז אם זה הוא לומד, הוא אומר, לא, הוא מביא את האמס, הם רוצים שלושה ימים. וגם נפקא מינה, אם זה משום תנס ביטולי, הוא לא יכול להיות פטור במזרנס, זה רק לטובתו. היא יודעת שהיא ביטולה, היא צועקת לי ביטולה, ואתם רוצים לביני, אתם מחכים לי סתם. אני יודע את האמת, אני יודעת את האמת, היא אומרת. אז כזה דבר, הוא לא יכול לפתור אותו מזרנס. אבל שום שזה לטובתה, פה, הוא פטור למזרנס, הוא פטור למזרנס. נפקא מינה, אם יום שני, יש לי שני, יום חמישי, אז הבני שואה שואל, הוא שואל, אם זה ככה, מה הגמרא אמרה, איך הגמרא אמרה שחלת, חלה הוא או חלה הוא בתורה, איך לומדים אוי נס, אוי נס, אם הפטור, רק בגלל שזה לא טובתה, וחלה הוא, זה לא טובתה, אז הוא אומר, תראו, תחוקה מאוד לבני שואה, בגלל שאפילו בכלל זה לא טובתה, בגלל שהיא רוצה לשמוח איתו, קשה מאוד. אז אנחנו שייך לדקה מאוד, נראה אומר. אז, קודם כל, יש שרצו לו לפרש את זה, אדם דחוק בו נגיד, שלא, אם זה לטובתה זה כמו שהיא מסרבת. כמו הרבנן אומרים, בשמה שהיא לא רוצה להתחתן. בגלל זה הוא פתור. זה לא דין חדש לטובתה. זה דין... איך אפשר ללמוד מזה חול אמור? מה? איך אפשר ללמוד מזה חול אמור? זה גם לא מתארגן בשמה. אבל הם רוצים לומר שזה לא לומדים. שזה כאלה ש... לפי כה, אולי בגלל זה שמו חל דבר, זאת אומרת, שבחל... לא, לא. איך לומדים משוקטו, אתה אומר? אנחנו לומדים, שם נמצאת שהיא מסרבת, היא פושעת. היא פושעת, כן. לא ישוע. זו התחושה של כאלה גם שאנחנו רוצים משוקטו. זאת אומרת, אין פה מי שמסביר ככה, זה לא הולך. בגלל אם הפשט הוא שהיא מסרבת, אז משוקטו, היא חיים בהם במקומה להגיד, אנחנו לא רוצים את הקידוש. היא לא רוצה את הקידוש. אז אתה לא יכול ללמוד שום הולך, זה ודאי, בגלל שאתה כמה זה לא הולך. אה, זה קושה גדולה לא רוצה. גם לא רוצה. זה כמו שמתרצין, שיכול להיות גם נקרא שלא רוצה. כי זה לא טוב, זה לא, זה היא רוצה בעל מוצלח, ולא, זה לא נקרא שהיא רוצה. זה אפילו שוב. טוב, אז רגע, אנחנו רוצים להתחיל ככה. אנחנו בואו, נתחיל להגיד, יסוד פשוט או יסוד שמתאר את כל ההפרדות, אני חושב שהפשט האמיתי. יש לנו רן. יש רן. יש רן שמפרש למה ב... יש רן יש רן שאומר שלמה בשל לידו בשל בסטו הוא לא חייב אז הוא רוצה יש מטרה גדולה שזה עוד נושא גדול פה בסוגיה
בסוגיה, האם חופת דידה חל, מחלוקת ידועה בין הרמב"ם וכל הראשונים, האם חופת דידה, מה זה חופה, זה נידה ראוי, אז האם אפשר להביא פה ראיה או לא מהסוגיה של חופת דידה? אז הוא רוצה להגיד שאין שום ראיה מפה, אז אם יש אומרים ראיה, אבל אם הבן אדם יחסה נידה ופטור, שיעשה חופה, שיעשה חופה, מפה ראיה לרמב"ם שחופת דידה זה לא חופה. אבל יש הרבה שדוחים שאין שום ראיה, והר"ן הוא אחד מהם, והוא אומר לא, לא. למה בפרסה נידו? למה לא מעלה מזרחי? מה הוא יכול להכניס לו בחופה? הוא יכול להכניס אותה בחופה. זה לא בגלל שהחופה היא לא מועדת, אלא משום לכן שהוא חופה, זה אין לו מסורים. לא חינוך חכמים לקנויסו. איפה ראינו שיש חיוב להתחתן? יש חיוב, יש זמן שהגיעה. או תתבית לזה חופה או תגרש. החיוב חיוב מזיינס. עד שהוא ינסה אותה. אז רואים מרן, אני לא חושב שיש פה חיוב להתחתן, אני נעשה אותה, אני נעשה אותה. תקנה אחרת, הרבנו, אני נעשה אותה. הפשט הוא שכל החיוב מזיינס, כל החיוב מזיינס הוא פורדה, הוא שיעבוד שבא מזה שהוא חייב להינשא עכשיו, לא שיחד, שעכשיו הגיע עם נישואים. זאת אומרת, יש גם רש"י כתב צריך זין. זה היסוד באמת של הסוגיה. ששם, כשם מפורש שיש אחד שלפי רשי מחלות בין רשי לרמב"ם, רמב"ם אומר שזה, שם מדבר על נישואים. לא מתאחד שוודאי הוא פתאום במזוינות, בסוף הכל מזוינות, שם מדובר על אחד שזרק גט. קרוב לא קרוב לה.